שלום עליכם, השם עליכם תחיו, שכנס אדר, מרבים בשמחה, אנחנו כבר היום במהלך רביעי, כל הזמן מוסיפים עוד ועוד שמחה, ועוד ועוד שמחה זה עוד ועוד השראת שכינה, ועוד ועוד ברכה, ועוד ועוד הצלחה, יהי רצון שעם ישראל מזלו הלא יעלה. אנחנו רוצים את השיעור הזה להקדיש לעילוי נשמת הרב הגאון הצדיק המקובל, מקים עולה של תורה, הרב אליהו עטיה, האביו של חכם רפאל עטיה, ועוד ועוד הרב מרדכי עטיה, ראש ישיבת החיים והשלום, והבת חתן אחד זה הרב הלוי מקרני שומרון, והרב שמעון כהן בית מוריה, זכה באמת שהבנים והחתנים והמשפחה שלו מגדילים תורה, ממש מקימים עולה של תורה. גם לרפואת מלכה בת שרה, שנמצאת כרגע בטיפול נמרץ, בתוך כל שאר חולי ישראל, אל נא רפא נא לה. הגמרא אומרת, במסכת חולין, מרדכי מן התורה מניין. והגמרא אומרת, מורדרור. 500 מתרגמינן מירא דחיא, התרגום של מור דרור, שזה אחד מהסממנים שהיו בשמן המשחה. אז כתוב עליו שהוא 500, זאת אומרת זה הכמות, וזה אחד הסממנים של שמן המשחה, שבו היו מושכים את הכהנים, את המלכים, לכן קוראים למלכים מלך המשיח, כי הוא נמשך בשמן המשחה. משכו כמובן את כלי הקודש במקדש, את המשכן. וכתוב עליו שהוא מעולם לא נחסר, זאת אומרת, הוא פעם אחת הכין אותו משה רבנו, והוא השמן שנשאר לדורות דורות לעם ישראל. מרדכי, הוא שייך לשמן המשחה הזה. לאותו שמן שמתחיל מתחילת תקומתו של עם ישראל ועד המלך המשיח, לאותו חוט ששוזר את את הקניין ואת הבניין של עם ישראל לדורותיו. זה מה שרמוז כאן. והדבר הזה יכול להתבאר על פי מה שנאמר היום. זה מאמר שקראתי אותו בשם הרב נריה, עליו השלום. וכל כך שמחתי שקראתי אותו, ממש אתה רואה שזה דברים מופלאים, אז אני אגיד לכם מה קראתי, הכל משם. הוא מתחיל ממה שכתוב במגילה, כתוב על מרדכי, אשר הוגלה עם הגולה, אשר הוגלתה עם יכוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר המלך בבל. אז הוא שואל, מהי נפקא מינה, באיזה גלות גלה מרדכי. הרי אנחנו יודעים שהיו שתי גלויות. גלות אחת הייתה בזמן יכוניה, וגלות אחת הייתה בזמן צדקיה, כשנחרב הבית. יכוניה גלה לפני חורבן הבית. מגיע נבוכדנצר לירושלים, אחרי 3 חודשים בלבד, שיכוניה זה יויכין, זה אותו אחד, מולך, והוא מגיע ואומר, יכוניה, או שאתה בא איתי, אני מוריד אותך עם מלכותך, שם אותך בכלא, או ש... מה האופציה השנייה? שהוא יחריב את ירושלים. אז יכוניה גולה, וזו גלות יכוניה, יחד איתו גולה יחזקאל, יחד גולה מרדכי. הגמרא אומרת שבאותה גלות גלתה גם הסנהדרין, החרש של המסגר שהם חכמי ישראל גלו באותה גלות. ובאמת צריך להבין יותר לעומק מה הייתה הגלות הזאת. אז קודם כל להבין שיכוניה, כתוב עליו שהוא היה והיה עשרה בעיני השם. זה היה יכוניה. כמו שאביו יויקים עשה, כמו שדודו אחר כך צדקיהו עשה. זה המלך, 3 המלכים האחרונים לפני חורבן הבית. לפני חורבן הבית הראשון, כל אחד יכול להבין שזה שיא ונושנתם. שיא
קלקול, עד שבסוף לא הייתה ברירה, והקדוש ברוך הוא היה צריך להחריב את בית המקדש הראשון. כתוב עליו שהקדוש ברוך הוא נשבע לנתק אותו מאיתו. חי אני נאום השם, כי אם יהיה קוניהו בן יויקים, מלך יהודה, חותם על יד ימיני, כי משם תקנך נאום השם. תקנך, מסביר רש"י, אנתקך, אני אנתק אותך. אני לא רוצה אותך. העצב נבזה, נפוץ, איש הזה קוניהו עם כלי אין חפץ בו. מדוע הוטלו הוא וזרעו והושלחו על הארץ אשר לא ידעו? למה הוא נאלץ? למה נאלץ יחוניה לגלות מארץ ישראל? וזה לא גלות שלבד, זה שלא לבד, זה גלות של חלק ניכר מעם ישראל. ואז אומר הנביא ירמיהו, שימו דבר השם, כה אמר השם, כתבו את האיש הזה ערירי, זאת אומרת לא אלו ילדים, גבר לא יצלח בימיו, כי לא יצלח מזרעו איש יושב לכיסא דוד ומושלת יהודה. עכשיו זה נורא, למה? כי הוא המלך מבית יהודה, צדקיהו אחריו, זהו, מי ימשיך את מלכות, מלכות בית דוד? אבל כזו שאנחנו נשבע, חי אני, זה שבועה, השם נשבע, זהו, לא רוצה לראות מהאדם הזה שום המשך, שום צאצא. כך מתחילה מלכות יחוניה. כמו שאמרנו, שלושה חודשים אחרי שהוא הומלך, נבוכדנצר בא ומוריד אותו מכיסאו. כתוב בגמרא בירושלמי, בא נבוכדנצר, ישב בדופני של אנטיוכיה. זה בערך באזור של חלב, דרום טורקיה, צפון סוריה. יצאה סנהדרין גדולה מארץ ישראל לקראתו. אמרו לו, מה, באת להחריב את הבית? אמר להם, לא, אני באתי לקחת את יויכין. תנו לי אותו ואני הולך. הלכו סנהדרין הגדולה ליויכין, אמרו לו, תשמע, יש שתי אופציות. או נלחמים בנבוכדנצר, או שאתה מוסר את עצמך להיות אצלו אסיר, לרדת מכיסאך. מלך בן 18. מה יעשה? הוא שומע עליהם. הוא שומע עליהם ויוצא לגלות. וכתוב בירושלמי, כיוון ששמע מהם כך, נטל מפתחות בית המקדש, עלה לגגו של היכל, אמר לפניו, ריבונו של עולם, לשעבר היינו נאמנים לך, והיו מפתחותיך מסורים לנו. עכשיו, שאין לנו נאמנים, הרי מפתחותיך מסורים לך. לקחת למפתחות של המקדש, זרק אותם למעלה. אחד אמר, זרקן ולא, ועוד לא ירדו. זאת אומרת, הוא זרק אותם, לא ירדו. אחד אמר, בא כימין יד, ונטלתה מידו. אז יד משמיים לקחו את המפתחות של המקדש, והעלימו אותם. כן? יוצא יחוניה לגלות, ואז שהוא יוצא לגלות, נבוכדנצר בוזז את ירושלים. בוזז את המקדש. ויוצא משם את כל אוצרות בית השם, ואוצרות בית המלך, ויקצץ נבוכדנצר את כל כלי הזהב אשר עשה שלמה מלך ישראל בהיכל אשר דיבר, כאשר דיבר השם. אחר כך הוא מגלה את כל ירושלים ואת כל השרים ואת כל גיבורי החיל, 10,000 גולה, וגם את החרש ואת המסגר. והוא מגלה את יויכין בבלה ואת אם המלך ואת נשי המלך, ואת אלי הארץ, כל השירי הארץ הוא מגלה לבבל, ואת כל אנשי החיל 7,000, ואחרה שהמסגר 1,000, הכל גיבורים עושה מלחמה, ויביאי מלך בבל גולה בבלה. חכמנו בגמרא אמרו, שבאותה גלות שכל החזקים של ארץ ישראל גולים, גולים כל גדולי הדור יחד איתם. כל הסנהדרין גלתה איתו. והחרש והמסגר 1,000, מה פירוש חרש ומסגר? חרש אלה החכמים שבשעה שהם פותחים את פיהם, נעשו הכל כחרשים. זאת אומרת, אחרי שהם מדברים, הדברים שלהם כל כך מוצקים, כל כך מוכחים, כל כך נכוחים,
כל כך מבוררים, אף אחד לא יכול לפתוח את הפה. מסגר, כיוון שהם סוגרים איזה נושא, אף אחד לא יכול לפתוח אותו. זאת אומרת, גאוני הגאונים. גאוני הגאונים של עם ישראל, החכמים הכי גדולים של עם ישראל, הם יוצאים יחד עם יהויכין. יחד איתם, גולה מרדכי. 11 שנים לפני חורבן הבית, הם עוזבים את בית המקדש, הם עוזבים את ירושלים, הם עוזבים את כל עם ישראל, והולכים לבבל, מרצונם החופשי. הפסוק אומר, אשר הוגלה עם הגולה, אומרת הגמרא במסכת מגילה, גלה מעצמו, אף אחד לא הכריח אותו. הוא מיוזמתו קם ועוזב. שואל המדרש, איזה גבורה יש בזה? לעזוב את ירושלים, לעזוב את המקדש? באמת שאלה לא פשוטה. אני מניח שהרבה מהאנשים שאלו באותו דור למה הם עושים את זה. למה הסנהדרין עושה את מה שהיא עושה? אבל זה מזכיר לכולנו בטח את הסיפור של רבן יוחנן וזכאי. רבן יוחנן וזכאי, כולנו זוכרים, לפני חורבן בית שני. לפני שנחרב את ירושלים, הוא יוצא מירושלים, והוא מגיע לאספסיאנוס, מלך רומא, שנמצא במצור על ירושלים. וכולנו מכירים את הסיפור, מסכת גיטין, איך שהוא מגיע אליו וכו'. ואומר לו אספסיאנוס, מה אתה רוצה? אומר לו, יש לי 3 בקשות. בקשה אחת, ירנה וחכמיה. בקשה שנייה, הוא מבקש את שלשלתא דרבן גמליאל, את מה שנקרא מלכות, צאצאי מלכות בית דוד. ודבר שני, הוא מבקש את הרפואה של רבי צדוק. כולם אמרו לו, מה זה? משיב חכמים אחור, תבקש את ירושלים. הוא מבין שירושלים זה כבר עבוד. ירושלים היא כבר אולי עוד בנויה, אבל איך יצאה בת קול ואמרה לטיטוס, בית חרוב החרבת, קמח תחון תחנת, ירושלים הייתה כבר בית חרוב. אמנם עומדת על תילה, אבל רבן יוחנן בן זכאי מבין שאין לה, אין תוחלת. באופן שבו מתנהגים אנשי ירושלים, זה חורבן. הם ממיתים את החורבן על עצמם. אומר רבן יוחנן בן זכאי, אם ירושלים נחרבת, אחריות עליי, עלינו, על חכמי ישראל, לדעת, לשמר, את עם ישראל בגלות שלא יתפורר. הוא יוצא קודם החורבן, בטח הרבה אמרו לו שהוא בוגד, מבקש את יבנה וחכמיה, מקבל אותם, מבקש להציל את צאצאי הלל הזקן, שלשלתא דרבן גמליאל, מבקש את רפואתו של רבי צדוק, שמעתי פעם מרבי יעקב שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, בשם אביו אברום שפירא, הוא אומר, מה הבקשה הזאת של לרפות את רבי צדוק, מילא יבנה וחכמיה, הגיוני, אתה הולך עכשיו לבנות את רבי עקיבא, את רבי לזר, את רבי יהושע, את רבי שמעון, את רבי מאיר, את רבי יהודה, את כל התנאים, את כל המוראים אתה הולך לבנות. הגיוני, בקשה עולמית. את מלכות בית דוד, מובן מה אתה מבקש. אבל מה זה רפואת רבי צדוק? וענה תשובה, רב אברום שפירא עליו השלום, תשובה מתאימה לו. הוא אמר כך, הוא אמר, הוא הולך להקים כעת ישיבה. מי הדמות שיראו כל התלמידים מול עיניהם ויחקו אותה? מי זה יהיה? הם צריכים לראות מישהו מהדור הקודם, לדעת, כזה ראה וקדש. רבי צדוק שצם, שלא תחרב ירושלים, שמסר את נפשו למען עם ישראל, בתפילה ובתחנונים, אומר, זה האדם שאתם צריכים לראות. כזה ראה וקדש. אני לא יכול להקים ישיבה ביבנה, שהיא מתחילה ממני. הישיבה שאני מקים ביבנה חייבת להיות המשך של מה שנמסר למשה מסיני, ועבר מדורי דורות והגיע עד רבי צדוק. לכן הוא מבקש אותו, בקשה בפני עצמה, והוא מקבל אותו, ומה שהוא בונה זה באמת המשך מרבי צדוק. וככה גם עושה, זה הפוך, ממי למד רבן יוחנן וזכאי את זה לעשות? מאלה מהסנהדרין שגלו יחד עם יחוניה. הם כבר רואים את החורבן.
הם כבר רואים את ירושלים חרבה. רואים איך להישאר פה עוד 11 שנה או כמה שנים, כשיחריבו אותה באמת כבר יהיה מאוחר. כבר לא נוכל להקים ישיבה שתגן על העם בשנות הגלות הנוראות. אז הם עושים מעשה מבהיל, עוזבים את ירושלים, הולכים לבבל מרצונם, מרצונם, והולכים להקים שם את העם כדי לשמור אותו, כדי שלא יתמוטט בגלות. כך כתוב, יש מדרש, מדרש תנחומה, פרשת נוח כתוב, יש פסוק, ואני זאת בריתי אותם אמר השם, רוחי אשר עליך, ודבריי אשר שמתי בפיך לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך אמר השם מעתה ועד עולם. איך הקדוש ברוך הוא מקיים את בריתו זאת? הוא אומר, קבע הקדוש ברוך הוא שתי ישיבות לישראל בבבל, שהיהוגים בתורה יומם ולילה ומתקבצים שתי פעמים בשנה באדר ובאלול מכל המקומות, ונושאים ונותנים מלחמתה של תורה, והם מלמדים תורה לכל ישראל. ואותם שתי ישיבות הקדוש ברוך הוא שומר אותם, לא ראו לו שבי ולא שמד ולא שלל, ולפלט בהם לא יוון ולא אדום. ומתי הוציא אותם הקדוש ברוך הוא? הוציא אותם בגלות יחוניה, הוציא אותם מירושלים, בתורתם ובתלמודם, שהם שלמים, בלי שפוגע בהם האויב. ומקשה המדרש, ומה גבורה יש בבני האדם ההולכים לגולה, יורדים היינו אומרים להם. אומר, אלה גיבורי תורה, שהם נלחמים בתורה, שגדולתם בתורה היא גדולה עצומה, והם אלה שמייסדים את התורה לעם ישראל. יש תשובה שכותב אחד הגאונים, הרב צמח גאון, שהוא כותב, עיקר החכמים והנביאים גלו לבבל בגלות יחוניה, והם ייסדו את התורה וקבעו ישיבה בנהר פרט, מימי יהויכין מלך יהודה ועד היום הזה. עד היום הזה זה ימי הגאונים, כן? זאת אומרת, מדובר פה גאונים, זה אחרי חורבן בית שני, אחרי התנאים, אחרי האמוראים, זה הגאונים. והם היו שלשלת החוכמה והנבואה, ומהם תורה לכל ישראל יוצאת. וכבר הודענו לכם שממעיין אחד הכל שותים. ולכן אל תסתו מזה ימין ושמאל. זאת אומרת, אותה גאונות פלאית של הסנהדרין שהייתה בימי יהויכין, היא זאת שבנתה את היסוד של התורה, את העברת התורה לדורותיה, והם מצליחים לשמור על הישיבה הזאת כל ימי גלות בית ראשון, וגם בגלות בית שני, וגם בימי התנאים, וגם בימי, כמו כל המשנה, כל הגמרא, כל הגאונים זה מהם. זה מאותה הגלות שמתחילה בימי יהויכין, שבחוכמת השם עליהם, חכם עדיף מנביא, הם רואים למרחוק, הם צופים מה הולך לקרות, ובגאונותם מצליחים להציל את הקיום של עם ישראל. עכשיו תזכרו במה שדיברנו בתחילה על מרדכי, כן, כתוב עליו מרדכי, הוא שייך לשמן המשחה, לאותו דבר שהוא שומר על הנצחיות של עם ישראל. זה מה שכתוב. עוד כתוב אותה גלות, אומרת הגמרא, גלו לבבל, תניא רבי שמעון בר יוחאי אומר, בואו רק כמה חביבים ישראל, לפני הקדוש ברוך הוא, שבכל מקום שגלו, שכינה גלתה עמהם. גלו למצרים, שכינה עמהם. גלו לבבל, שכינה עמהם. והגמרא אומרת, איפה השכינה נמצאת בבבל? אומרת הגמרא, יש בית כנסת שנקרא בהוצל, ויש אחד בנהרדה שקראו לו דשף ויתיב. מה פירוש שף ויתיב? גלה והתיישב. כן? הכוונה היא לאותה שכינה שהייתה בירושלים, ובימי יהויכין עוזבת את ירושלים, ומגיעה לאותו בית כנסת בנהרדה שנקרא שף ויתיב, ושם השכינה השורה. אומר אביי, דעו לכם שאני מגיע לאזור, אפילו מרחק של פרסה, בערך 4 קילומטר, אני בא ומתפלל שם, כי השכינה שורה שם. מה עושה? מספר את הגמרא על אבוה דשמואל ולוי, שישבו שם בבית כנסת, והם רואים את, מרגישים את השכינה המגיעה, והם בורחים מרוב הקדושה.
עוד מספרת הגמרא על רב ששת שהיה כידוע סגי נאור, שהתפלל שם באותו בית כנסת, והשכינה מגיעה, והוא, אף אחד לא יכול, הוא לא יכול ללכת, אין מי שיוביל אותו. באו מהלכי השרת, התחילו לנענע אותו, השכינה מגיעה, מה אתה יושב? אמר, ריבונו של עולם, עלוב ושאינו עלוב, מי נדחה מפני מי? אני לא יכול, אני עיוור, לא יכול לזוז. אין מי שיוליך אותי. אמר להם, הקדוש ברוך הוא, שבקו, תעזבו אותו. זה הבית כנסת שבנרדה, שנקרא דשף ביתיב, שנעקר והתיישב, וזה עובר בימי יחוניה. אומר שם רשי, דבר מעניין, אומר, בבית כנסת הזה, דשף ביתיב, כשיצאו הגולים בימי יחוניה מירושלים, לקחו איתם אבנים מירושלים. ושמו אותו, ומאותם אבנים בנו את הבית כנסת הזה. יש גרסה, מביא אותה החתם סופר, לקחו אבנים מבית המקדש. והוא מקשה, איך יתכן שלקחים אבנים מבית המקדש? אגם שאתה יודע שהוא לא עתיד להיחרב, איך מותר לך לקר? הוא עוד לא נחרב. זה 11-12 שנה לפני שהוא נחרב. אבל בכל מקרה הם לוקחים אבנים מירושלים וקובעים אותם שם, וזה מזכיר מאוד את הסיפור של רבי יוסף חיים, בעל המנש חי, גונזנו ותפרטנו, שכשהיה כאן בארץ ישראל בביקור, לקח איתו אבנים מארץ ישראל, וכשהגיע לבבל, לבגדד, הוא שם אותם בבית הכנסת, ליד המזוזה, כדי שכל אחד שנשק את המזוזה, ינשק גם אותם, שלקיים מה שנאמר, כי רצו עבדיך את אבניה ואת הפרה יחוננו, וקבע בהם באופן הזה את אהבת הארץ ואהבת ארץ ישראל, וזה מה שעשו אותם גולים שגלו בימי יחוניה המלך יהודה, קבעו את אהבת הארץ הזאת בליבם של כל הגולים. וכמו שאמרנו, חלק מהם היה מרדכי היהודי, ולכן המגילה מזכירה אותו, כדי שנבין שמדובר פה באדם שהאחריות של כלל ישראל לדורותיו מונחת על כתפו. האחריות של הדורות האלה והדורות הבאים ואלה שיבואו אחר כך, ממש כמו רבן יוחנן בן זכאי, אולי הפוך, רבן יוחנן בן זכאי כמוהו, הם מסתכלים, חכם עדיף ונביא, צופים למרחוק, והם אלה שבונים את הקיום של עם ישראל כל ימי הגלות. יש בשתי נבואות בספר ירמיהו, אחד פרק כ"ט, אחד פרק כ"ט. בפרק כ"ד כתוב שירמיהו רואה שני דודי תאנים מועדים לפני היכל השם, אחרי גלות יחוניה. אומר, אחד מהם דוד תאנים טובות מאוד כתאני הביקורות, ואחד דוד תאנים רעות מאוד אשר לא תאכלנה מרוע. והקדוש ברוך הוא מסביר לו ואומר לו, התאנים הטובות זה אלה שגלו יחד עם יחוניה לבבל. כן אכיר את גלות יהודה אשר פילחתי מן המקום הזה ארץ צדדים לטובה, ושמתי עיני עליהם לטובה והשיבותים אל הארץ הזאת, ובניתים ולא ארוס ומתעתים ולא אתוש, וגם אני אחזיר אותם בתשובה, נתתי להם לב לדעת אותי כי אני השם, והיו לי לעם והם היו לי לאלוהים, כי ישובו אליי בכל ליבם. גם יחוניה הזה שהיה לא עלינו והיה שרה בעיני השם, גם הוא יחזור בתשובה. והוא מבטיח להם בפרק כ"ט, כי לפים לוט לבבל 70 שנה, אפקוד אתכם והקימותי עליכם את דברי הטוב, להשיב אתכם על המקום הזה. כי אנוכי ידעתי את המחשבות אשר אנוכי חושב עליכם, נאום השם, מחשבות שלום ולא לרעה, לתת לכם אחרית ותקווה. אתם עכשיו נראים כמו אלה שנוטשים את ארץ ישראל, ואני שולח אתכם, אבל זה הכל בשביל מחשבות שלום ולא לרעה. כדי שבסופו של דבר תוכלו לחזור לפה, במצב מתוקן ובמצב בריא ולא במצב שחלילה אתם תחלו יחד עם אלה שהיו בימי גלות, גלות צדקיהו. אני זוכר שכשלמדתי בישיבה, אז מורה בעליו השלום הראה לי את המדרש שאני הולך לקרוא לפניכם עכשיו, והוא אמר לי, תכתוב אותו בהקדמה של ספר דרכי טהרה.
אז מי שרוצה לראות את המדרש שאני אקרא עכשיו, יסתכל שם בהקדמה. יש שם סיפור על יוחניה. הרי יוחניה, ברגע שהוא מגיע לבבל, לוקח אותו נבוכדנצר, שם אותו בתוך הכלא. ובאיזה כלא הוא שם אותו? בכלא שאי אפשר לצאת ממנו. אי אפשר לצאת מהכלא הזה, כן? הוא שם אותו בכלא, ובאותה שעה יושבת סנהדרין גדולה, ואומרת, מה אנחנו יושבים בשקט? יוחניה נמצא בכלא, הסיריו לא פתח, אי אפשר לצאת משם. הוא, הצאצא האחרון של מחוב דוד, צדקיהו, ירגו אותו ואת ילדיו, אין לו סיכוי, אז בימינו מלכות בית דוד פוסקת, ומה אנחנו יושבים בשקט? מה תעשה? יוחניה בתוך הכלא, נבוכדנצר לא יוציא אותו, הוא מעולם לא היה משחרר אסירים, הפסוק אומר עליו, אסיריו לא פתח, מי שישב אצלו בכלא, זהו, עד סוף ימיו, אז מה נעשה? אמרו חכמים, הלכו סנהדרין גדולה לגדלת, גדלת זה האומנת של אשתו של נבוכדנצר. הגמרא אומרת, קראו לה שמירת או שמי רמות או שמי ריאם, יש כל מיני שלוש דעות בגמרא, במדרש. הלכו לאומנת שתדבר עם אשתו של נבוכדנצר, יש לה שפה איתה, היא גידלה אותה, אותה קל להשיג את האומנת, האומנת מדברת עם אשתו של נבוכדנצר, נבוכדנצר מדבר עם אשתו, אומרת לו אשתו לנבוכדנצר, מה רק אתה צריך את אשתך? יוחניה לא מלך, הוא לא צריך את אשתו, הוא לבד בתוך הבור, אשתו רחוקה ממנו, אולי תן צו ויביא לו את אשתו פעם אחת, שגם הוא יחיה כמו בן אדם. אומר לו, למה לא? אשתו ביקשה, מה אכפת לו? נותן ציווי. אבל כמו שאנחנו יודעים, יש איסור לשחרר אסירים אצל נבוכדנצר. אומרת הגמרא, וכיצד שלשלו עלו? רבי שבתא אומר, דרך קנקלים שלשלו עלו. מהחלון הכניסו איזה מנוף, קשרו אותה בחבל, הורידו אותה לתוך הבור. רבנן אמרי פתחו המעזיבה, פשוט פרצו את הגג למעלה והורידו את אשתו למטה. כיוון שבא להיזקק לה, היא אומרת, תשמע, אני לא טבלתי. אתה יודע, לא בדיוק היינו דתיים בירושלים. לא שמרתי הלכות הערה. מיד פרש ממנה. אחרי שנים שהוא לא ראה אותה. הוא אומר, אני מצטער, חזרתי בתשובה, אני שומר הלכות הערה, לא... טוב, עובר הזמן, העבדים של נבוכדנצר מורידים את החבלים, היא עולה עליהם, מוציאים אותה החוצה. שואלים אותה סנהדרין, לא נעים לשאול, אבל תקשיב, אנחנו רוצים שיהיה המשך למלכות בית דוד, את בהיריון? היא אומרת, לא, לא הייתי טהורה. הוא אומר, טוב, לך לטבול. והם הולכים שוב לאומנת של אשתו של נבוכדנצר, שוב משחדים אותה, היא מדברת עם אשתו של נבוכדנצר, אשתו מדברת איתו, שוב היא אומרת לו, אולי עוד פעם תשלח את יוחניה את אשתו, ושוב הוא מסכים לה, ושוב מביאים מנופים, ושוב מורידים את אשתו של יוחניה לתוך הבור, ואמר להם הקדוש ברוך הוא, בירושלים לא שמרתם טהרה, עכשיו אתם מקיימים, שנאמר גם את בדם בריתך, שילחתי אסירייך מבור, אמר רבי שבתאי, לא זז משם עד שמחה לו הקדוש ברוך הוא על כל עוונותיו. על ההתגברות הזאת שהוא התגבר, יוחניה, מחה לו הקדוש ברוך הוא על כל עוונותיו. על אותה שעה, נאמר, כולך יפה רעייתי ומומן בך. יצאה בת קול ואמרה, אמרה להם, שובו בנים שובבים, הרפא משובתם. זו התשובה שמבטיח ירמיהו ואומר, עוד תראו שכולם שם יחזרו בתשובה. הנה, יוחניה שהיה גבר הרי לא יצלח, כך כתוב עליו,
אומרת הגמרא דבר פלא, כתוב בדברי הימים, ובני יחוניה אסיר שאלתיאל בנו, פדיה, זרובבל, שמעי, כל מיני רשימה ארוכה. מקשה הגמרא, רגע, אמרת הרירי לא הצלח. הבן אדם הזה ילה, ימות הרירי, פה יש פה איזו רשימה של ילדים. אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, אני נשבעתי שלא היו לו ילדים, הוא חזר בתשובה, אני אעשה התרת נדרים. נשאל הקדוש ברוך הוא על נדרו, ועושה התרת נדרים, ונולד לו בן ונקרא זרובבל. עליו נאמר, ידי זרובבל יסדו את הבית הזה, וידיו תבצענה. הוא זה שמקים את בית המקדש השני. והוא זה שבסופו של דבר בונה את חומות ירושלים. מאותה התגברות שהייתה ליחוניה שהיה בתוך הבור. אני זוכר שהרב אמר, תכתוב את זה בהקדמה של דרכי טהרה, שכל מי שלומד ישמע את הסיפור הזה. סיפור מבהיל. ולמרות שנאמר עליו, כי לא יצלח מזרעו איש יושב על כיסא דוד, ומושל עוד ביהודה, בסופו של דבר, מי צאצאיו? יוצא זרובבל. מי צאצאיו? יצא מלך המשיח. מי צאצאיו? יצא פדיה, שהוא נפדה, ומלכירם, מלך רם, ויקומיה, מי שמקים אותו הקדוש ברוך הוא, ואושמה ונדביה, כל השמות האלה הם שמות של מלכי בית דוד, שעתידים לצאת מאותו מלך שנאמר עליו, הרירי לא יצלח. וכך כתוב בסוף ספר חגי, ביום ההוא, נאום השם צבאות תקחך, זרובבל בן שאלתיאל. הכוונה לבנו של נכדו, בנו של, של יחוניה, ושמתיך כך אותם, כי בך בחרתי נאום השם צבאות. אומר שם הרשי, כלפי מה שנאמר, אם יהיה קוניהו מלך יהודה חותם על יד ימיני, משם הנתקך, אני נשבעתי שאם תהיה חותם על ימיני, הכי צמוד עליי, אני זורק אותך. אומר הקדוש ברוך הוא, שמתיך כך אותם, בחינת סימני כך אותם על יבך, כך אותם על זרועיך, כי עזה כמוות אהבה, קשה כשאול קנאה וכו'. זה מה שקרה על, עם יחוניה. ובאמת בסופו של דבר הוא יוצא מהכלא. כך כתוב שב-37 לגלות יהויכין, נסע אביל מרודח מלך בבל את בשנת מלכו את ראש יהויכין מלך יהודה, וידבר איתו טובות, ויתן את כסאום על כל המלכים אשר איתו בבבל, ואכל לחם תמיד לפניו כל ימי חייו, וארוחתו ארוחת תמיד ניתנה לו מטיב המלך דברים ביומו כל ימי חייו. זאת אומרת, בסוף התהפך, הכל לטובה. יש במסכת מידות וגם במסכת שקלים, כשהגמרא שם, המשנה שם מתארת את המבנה של הבית השני שהוקם על ידי גולי הבית השני שחזרו. היה שם שער אחד שנקרא שער יחוניה. למה שער יחוניה? שמשם יצא יחוניה לגלות. כל ימי הבית השני קראו לשער הזה בשם הזה, כדי להזכיר את המלך שבתחילת דרכו עשה רע בעיני השם, אבל התגבר על יצרו, ובסופו של דבר זכה יחד איתו, להקים את הישיבות הגדולות שהם היו מוסרי התורה לדורותיהם. הם מסרו את התורה, ולא רק שהם שמרו על עם ישראל בגלות, הם גם מכינים את הגאולה לעתיד לבוא. למה? כתוב שהם, כמו שאמרנו, לקחו את האבנים מירושלים לבבל, כדי לנטוע בתוך בלב האנשים את האהבה לארץ ישראל. וגם אותו דבר
עשה רבן יוחנן בן זכאי, שכשהוא עוזב את ירושלים, הוא מבקש את שלשילתא דרבן גמליאל, אמרנו שזה שלשלת של מלכות בית דוד, והוא זה שמתקן את התקנות לזכור את ירושלים. הוא זה שהגמרא אומרת עליו, הוא אמר, ציוני דורש אין לה, מכלל דבאי דרישה, יש חובה עלינו להתפלל לבניינה של ציון וירושלים, והוא זה שמתקן את כל התקנות שנועדו בסופו של דבר להזכיר את ציון, מכיוון שהוא אומר, נכון אני עזבתי את ירושלים, ועזבתי את ציון בשעת המשבר והחורבן של בית שני, אבל לא עזבנו אותה בשביל לשכוח אותה, בשביל להיות בגלות, אלא עזבנו אותה כי באותו רגע לא הייתה ברירה, אבל איננו נשואות עליה, ואנחנו נחנך את העם לבנות אותם מחדש, כך עשה רבן יוחנן בן זכאי, וכמובן הוא למד את זה מאותם סנהדרין שגלו בימי יכוניה. זה אותה קבוצה שאליה השתייך מרדכי, וכשבאה מגילת אסתר ונכתבת, אז במילה הזאת למעשה רמוז הכל. מאיפה לוקח מרדכי אחריות גם לא להשתחוות לאמן, גם לשמור על אסתר בבית המלך, גם לדרבן אותה ללכת אל המלך, כי האדם הזה, האחריות שיש לו על הכתפיים, היא לא רק אחריות של עצמו, הוא לא אומר, אני אשמור את התורה, הכל יהיה בסדר, אפילו הוא לא אומר, זה רק אחריות שלי בשביל ללמד אחרים תורה, הוא עיניו נשואות למרחוק, והוא חושב על הדור שלו, ועל הדור הבא, ועל הדור שאחריו, ואחריו, ואחריו, והוא חושב על עם ישראל לדורותיהם, והוא משקיע היום בשביל כדי שבדורות הבאים הכל יהיה בצורה נכונה, ומהמקום הזה של האחריות והאכפתיות, הוא זה שמוביל את אסתר ועוזר לה ומסייע לה, וגם את עם ישראל, מוציא אותה ממקום של שפלות, כמו שהם היו בתחילת המגילה, נהנים מפשוטת אותו רשע, כולם משתחווים לצורר הגדול, להמן, כי הם חלק מהממלכה, וכולם משתחווים, אז גם אנחנו משתחווה, וכולם נהנים, אז גם אנחנו נהנה. מה שנקרא התבוללות תרבותית, מהמקום השפל הזה, הוא לוקח אותם, והוא בסופו של דבר מעודד אותם ומחזק אותם, ובמדרש כתוב, אני זוכר שהרב, עליו השלום סיפר לנו על זה, אבל כל אחד יכול לראות את זה כתוב, שבשעה שבא האמן עם הלבוש והסוס, באותו לילה מר ונמהר, שזה יוצא לילה של מוצאי יום טוב ראשון של פסח, והוא עכשיו קיבל ציווי מאחשוורוש, כאן להרכיב את מרדכי ברחוב העיר, ולומר לפניו ככה יעשה וכו'. הוא מגיע, והוא רואה את מרדכי יושב עם התלמידים, ומלמד אותם הלכות העומר. עכשיו צריך להזכיר, בזמן מרדכי, אף אחד לא הקריב עומר. בזמן קורש כבר עצרו את בניין בית המקדש. אז מה אתה מלמד עומר? אבל מרדכי אומר, אני אחריות שלי על עכשיו, אתם חושבים? אני יושב עכשיו, אני דן עכשיו, הילדים האלה, ועוד כמה שנים, יהיו בבית המקדש בירושלים. איך ידעו הלכות עומר? אני למד אותם עכשיו הלכות עומר. נכון, אמן, הכל בסדר. אמן, רווח והצלה יעמוד היהודים במקום אחר. אבל הילדים האלה, אם לא נדאג להם עכשיו שילדו הלכות עומר, איך בדור הבא ידעו איך להקריב עומר במקדש? אני עכשיו מלמד אותם הלכות עומר. מגיע אמן, רואה אותו מלמד אותם הלכות עומר. אומר לו, מה אתם עוסקים? אומר לו, הלכות עומר. אומר, מה זה עומר? עומר, כשיבנה בית המקדש, בזאת השם, נקריב. אומר לו, אתם בגזרה להשמיד להרוג, מה אתה מדבר איתי עכשיו על עומר? אומר לו, כן, ודאי שאנחנו מדברים על עומר. אומר לו אמן, ממה העומר הזה עשוי? אומר לו, מסעורים. אומר לו, כמה? אומר לו, קומץ. אומר לו, קומץ סעורים שלך דחה 10,000 כיכר כסף שלי. קומץ סעורים שלך דחה 10,000 כיכר כסף שלי. אמן לא היה טיפש. אמן הבין. העובדה שמרדכי יושב עכשיו ומתכנן את העתיד, את בית המקדש, למרות שזה לא רלוונטי, אבל זה הכי רלוונטי.
כי העיניים שלו נשואות למרחוק. חכם עדיף מנביא. אומר לו המן, זה מה שמנצח. הכישרון הזה שלך הוא זה שמנצח. העובדה שאתה יושב פה בגלות, ועיניך נשואות לירושלים, ואתה מחנך את הילדים על ירושלים, זה מה שנצח בסופו של דבר. כי רצו עבדיך את אבניה ואת הפרה יכוננו. ובאמת זה מה שניצח בסופו של דבר. מה שאומר הבלעם הזה, כן? אותו צורר גדול, הוא מזהה את הנקודה שהפילה אותו. זאת הנקודה. אנחנו צריכים לדעת שהמלאק, המן, לא רק בדור ההוא היה. רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי אומר, על מה שאומרת אסתר, יחש וראש, איש צר ואויב, המן הרע הזה, מה זה הזה? המן הרע, מה זה הזה? הם יושבים יחד בסעודה, נכון? המן הרע, מה זה הזה? אומר רבי יוסף חיים, יש בכל דור המן. היא אומרת, אני לא מדבר על המן של, שהיה, שיהיה, בכל דור ודור קמים עלינו האמנים לחלותנו. והקדוש ברוך הוא מוציא לנו מידם. אני מדבר לך על האמן הזה שיושב פה איתנו. כי בכל דור יש אמן. ובכל דור יש דרך להתמודד איתו. וההתמודדות איתו היא קודם כל בתוכנו. יש במדרש כתוב, משל למה הדבר דומה? למלך שהיה לו בוסטן יפה, פירות, פרחים, פסמים, כל הדברים הטובים. ופחד שאנשים יכנסו לבוסטן ויקטפו ויהרסו את הבוסטן, אז הוא שם כלבים נושכים, כלבים עזי נפש, בכל הפתחים של הבוסטן הזה. הכתב, זהירות כלב נושך. אוהבו של מלך, הרגיש טוב עם המלך. הוא עובר שם על יד הבוסטן, רואה את הפירות הטובים, את הריח הנעים, אומר, אני אוהבו של מלך. לא נורא, נכון? אבל הכלבים לא הבינו ככה. הוא נכנס, הם מתנפלים עליו, נושכים אותו, פוצעים אותו. בורח כל עוד נפשו בו, נכנס למלך, המלך מסתכל, רואה את שמעת הנביחות, רואה את האוהב שלו מגיע עם הבגדים הקרועים, אומר, איזה כלב טיפש. מה הוא נושך אותך? הוא לא יודע שאתה אוהב שלי. אומר המדרש, זה מרחמנות. הבעיה זה הכלב. הבעיה זה האוהב שנכנס למקום שאסור לו להיכנס. אומר הקדוש ברוך הוא, זכור את אשר עשה לך המלאק. המלאק זה הבעיה. אל תיכנס למקום שאסור, לא נשך אותך המלאק. אבל הקדוש ברוך הוא, מרוב שהוא אוהב אותנו, הוא לא מדבר עלינו, הוא מדבר על הכלב. אבל זה תזכורת לנו, שאנחנו צריכים לדעת את מקומנו האמיתי. כשנדע את מקומנו האמיתי, הכלב לא יכול לפגוע בנו. זה עיקר מצוות זכור. ועיקר מצוות זכור זה פשוט שנדע מה תפקידנו, ושיש השם בקרבנו, וזה עיקר העיקרים של סיפור מגילת אסתר. מה זה מגילת אסתר? אומרת, מגילת אסתר, אנחנו כולנו מכירים את המגילה, אין שם שום נס. לא נקרא שום ים, ולא התהפכו שום מים לדם. ואף על פי כן, כל עם ישראל חוגג. והם כולם חוגים את פורים, ואומרים על הניסים שעשית לאבותינו. איזה ניסים נעשו? העיר השם את עיניהם להבין שהקדוש ברוך הוא עושה ניסים לאו דווקא דרך הים שנקרא והשמש שנעצרת בשמיים, אלא הוא הקדוש ברוך הוא עושה ניסים דרך אחשוורוש שמתעורר בלילה. מי שברא את השמיים ואת הארץ לא יכול לעורר את אחשוורוש בלילה? לתת לו דעת? להפך לו דעתו? יכול? כמו שהוא הופך את דעתם של הסוסים והם רצים מתוך ים סוף,
אז גם יכול להפוך את דעתו של אחשוורוש, וגם את דעתו של חרבונה, וגם את דעתו של המן. נותן בלב המן שטות, ללכת לבקש מהמלך סוס שרחב עליו המלך, וכשניתן כתר מלכות בראשו, חמור חמורתיים. אתה בא למלך לבקש את כתר המלוכה, פלא שלא הרג אותך באותו רגע. פלא שלא הרג אותך באותו רגע. לבקש מהמלך רשות ללכת ברחוב העיר עם כתר המלוכה עם הראש, מה אתה עוד תבקש? הוא ביקש, זה כמו לקחת את המלכות. אגם לכבוש את המלכה עם מי בבית? איך הקדוש ברוך הוא פועל? שם שטות בליבו של המן. דרך המן! דרך המן באה הגאולה, דרך חרבונה באה הגאולה, דרך אחשוורוש באה הגאולה, דרך ושתי מגיעה הגאולה. אומר הגאון מווילנה, אומרת ושתי, אם מזרע היהודים מרדכי אשר החיות ליפול לפניו, לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. עודם מדברים עמו, לסרסי המלך הגיעו, וקוראים לאמן לבוא למשתה אשר עשתה אסתר. אז אומר הגאון מווילנה, מה זה עודם מדברים עמו וסרסי המלך הגיעו? קוראים לו, בוא מהר מהר, יש משתה, המשתה מחכה לך אסתר. אומר, זרש התחילה משפט, רצתה לסיים איתו. היא אמרת לו, תשמע, אם זרע יהודי מרדכי אשר עשתה אסתר, נפול תיפול לפניו, כי לא נוכל לו. אבל היא רצתה לומר לו, אבל אתה, אתה צאצא של הגג הקדוש, ואתה צאצא של המלך הגאון, ואתה צאצא של כל השולשלת המפוארת הזאת, אבל אתה תנצח אותו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שלח את הסרסים, בדיוק באמצע. כשהיא אומרת לו, נפול תיפול לפניו, נכנסים הסרסים, אומר לו, תשתקי עכשיו. זהו, צא החוצה. פה, תופסים אותך. אז, מה לעשות? גזרה הצדקת, צדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. זה הגרע, נפול תיפול לפניו. ואת הקדוש ברוך הוא מוליך את הגאולה, אפילו דרך ואשתי. אפילו דרך זרש. אפילו דרך הרבונה ואפילו דרך המן. בטח דרך אחשוורוש. לא לחינם אמרו ראשונים, כל פעם שכתוב המלך אחשוורוש, הכוונה, מה זה הכוונה? כתוב המלך אחשוורוש. נכון המלך אחשוורוש. אבל מי מושך אותו בחוטים? ואת זה עם ישראל זכה לראות. ואת זה עם ישראל זכה לראות ולחגוג ולומר על הניסים. וזה מפיל את המן. כי מה הקים את המן ביציאת מצרים? זה שהם שואלים. היש השם בקרבנו עם עין. הם רואים את קירת ים סוף, רואים את המן, המן שיורד, כן? רואים את המן שיורד, רואים את עשר המכות, ענני כבוד, מה אתם עוד רוצים? רואים, הכל. והם שואלים, היש השם בקרבנו עם עין? על זה בא המלאק. על העובדה שהם לא מסוגלים לראות את השם. משל למה הדבר דומה? אומר, אם יש לך מישהו, היום יש טלפון נייד, נכון? אז אתה לך מישהו, נמצא בטיול בג'ונגלים באפריקה, והפלאפון שלו מצלצל. מי מעל הקו? הבן שלו מישראל. הוא פותח את הפלאפון, שלום מוישה, שלום אבא. מדבר, מוישה, אבא, אבא, מוישה. עובר שם איזה קושי, רואה את הבן אדם מדבר עם איזה קופסה קטנה. אומר לו, מה אתה מדבר עם הקופסה? הוא לא מדבר, מדבר עם הבן שלי בישראל. אני רואה שאתה מדבר עם הקופסה. הוא אומר, לא מדבר עם הקופסה, אני מדבר עם... אבל הקופסה מדברת. הוא אומר לו, זה לא הקופסה, זה הבן שלי בישראל. אני מדבר... הוא מסוגל להבין? הוא לא מסוגל להבין, הוא רואה אותה מדבר עם הקופסה. אתה מדבר עם הקופסה, לא? מה זה, קופסה מדברת? מה, יש לך, לקופסה קוראים מוישה? לקופסה לא קוראים מוישה. הקופסה זה רק הכלי שדרכו הבן אדם מדבר עם הבן שלו. השמש זה רק כלי
זה פנס שאיתו הקדוש ברוך הוא מאיר לנו, המאיר לארץ ודרים עליה. השמש מאירה, השמש זה הפלאפון. הקדוש ברוך הוא מאיר לנו, השמש זה הכיסוי. מאורות נתן סביבות עוזו. השמש זה כמו פלאפון. הקדוש ברוך הוא, אתה רואה את השמש, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא, כי שמש מגן השם אלוקים. זה הוא. הוא מאיר לנו, הוא מחמם, הוא מחיה, הוא מצמיח, הוא מרפא, הוא הכל. דרך השמש, דרך הירח, דרך הגשם, דרך הכוכבים, דרך חשברוש, דרך המן, דרך ארבונה. הוא מחיה את הכל. אתה מחיה את כולם. ההתבוננות הזאת, הראייה הזאת, את זה עם ישראל קולט בדורו של, בדורם של מרדכי ואסתר. ולכן נאמר עליהם ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. ולכן הם מצליחים להפיל את המן ולתלות אותו ואת עשרת בניו, ולהעביר את מחשבת המן הגגי ואת עצתו ואת כל, כל מה שחשב על היהודים. ככה אנחנו אומרים גם כן בעל הניסים. ואתה ברחמך הרבים הפרת את מחשבת, איך כתוב שמה? סידור, תביאו רגע, שלא נגיד בעל פה. רגע, רגע. אוח, הפרת את עצתו, וקלקלת את מחשבתו, והשבות הלא גמולו בראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ, וכו'. אז מה זה מחשבתו? מחשבתו כתוב מפורש, כן? להעביר את מחשב, כתוב שלוש פעמים במגילה. מחשבת המן הגגי אשר חשב לאבד את היהודים. זה מחשבתו. אז לאבד את המחשבה הזאת מן העולם. מה זה הפרת את עצתו? איפה מוזכרת עצה? עצה. יש אומרים שעצה הכוונה, זה אותה עצה שיעצו לו חכמיו, אחר כך אוהביו. אז אותה עצה מתהפכת, נכון? הם יעצו לו לתלות את מרדכי על העץ. בסופו של דבר, תולים אותו על העץ. אבל יש בספר עזרא כתוב שכל ימי כורש וכל ימי אחשוורוש היו סוחרים יועצים, כל הגשם הערבי וסנבלת וטוביה, כל אלה שניסו לעצור את ההתיישבות של היהודים בירושלים. והם ניסו לעצור, ואיך הם ניסו לעצור? הם היה להם תקציב מיוחד, קרן חדשה כזאת, שתפקידה לזכור יועצים, לזכור כל מיני יחצנים וכל מיני לוביסטים, ובארמון כורש, ואחר כך בארמון דריווש, אחר כך בארמון אחשוורוש, הם מנסים להפר ולעצור את הבניין של ירושלים. אז זה הפרת את עצתו, וכתוב שם, משמי היו היועצים, 10 רבנים של המן. אומר רשי שם במגילה, תסתכלו, אומר, כתוב שהיו לו רוב בנים, נכון? הרבה בנים היו לו להמן. למה תלו רק את ה-10 האלה? כי ה-10 האלה, הם יעצו להקפיד בניינה של ירושלים. הם היועצים. ולכן כתוב, וגם השבות עליו גמולו בראשו, כי אם היה באמת מצב שבו בטלה הגזרה, אבל לא תלו את המן עץ גבוה 50 אמה, בטלה הגזרה, לא תלו את הבנים שלו, בטלה הגזרה, ולא הורגים 75,000 המלכים, ולא אחר כך עוד בשושן הבירה, זה גם היה נס גדול, זה גם היה ישועה גדולה, וגם היינו צריכים לעשות פורים עם כל ההידורים שלו, אבל כאן הקדוש ברוך הוא הביא לנו נס על נס על נס על נס על נס. קודם כל הפרת את עצתו, בנו את בית המקדש, וקלקלת את מחשבתו. בסופו של דבר, התוכנית שלו לבית היהודים קלקלה. ולא רק זה, השבות הלא גמולו בראשו, כל מה שתכנן בעליו, ותלו אותו ואת בניו על העץ, ועשית מהם נס בפלא ומודיע שמך הגדול סייל. זאת אומרת, אנחנו באמת זכינו אז, וצריך לדעת שאנחנו זוכים גם היום. כי בכל דור ודור יש לנו המן. המן הרע יש בכל דור ודור. אנחנו, רק להזכירכם, לפני כמה שנים, הזכרתי לכם את הסיפור של סטלין, שזה
אני, אז של, עד שהייתי ברוסיה בביקור, אצל הרב לזר, שמעתי את הסיפור הזה, אבל לא ידעתי כמה זה רציני. כשהייתי שם, אז לקחו אותי שם על המוזיאון של יהודי רוסיה, ויש שם המוזיאון ממש גדול, ושם יש מה שנקרא זכר הסטלין לפלאותיו. התוכניות שהיה של סטלין בפורים, שנת תשנ"ג ג', להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, שברוסיה זה 2.5 מיליון, 3 מיליון יהודים. היה לו תוכנית מפורטת, והכל מחושב, וכבר התחילו לבצע אותה, זאת אומרת, התחילו כבר להסיט את הקהל, משפט הרופאים, נגד היהודים, ולשים אותם בכלא, וכל כלי התקשורת מציסים את האווירה שהייתה ברוסיה נגד היהודים, והתחילו כבר פרעות, והתחילו כבר לסמן אותם כאויבי העם, הם מרעילים את כל גיבורי רוסיה וכל אוהבי רוסיה. והתוכנית הייתה להציס אותם עד זה, ובפורים להוציא גזרה, שכל היהודים צריכים לשמור עליהם, שלא יפגעו בהם, אנחנו נעביר אותם למקום בטוח ומוגן, מעין כמותו דימית קרס סיביר. זה התוכנית, להעביר את כל יהודי רוסיה לסיביר, ושם כבר הכינו להם, בנו להם כבר שם בתים, מה זה בתים? צריפים עם אבנים, עם קירות דקים, שאדם יכול לחיות בהם כמה חודשים, במקרה, באופן של נס, ותכננו לפרוע בהם בדרך, ולפדות אותם בדרך, ולרצוח אותם. ממש היה להם תוכנית, ממש בנויה לפרטי פרטים. אנשים כבר ידעו את היום שבו הם צריכים לעלות על הרכבת, וזה הכל היה מסודר. לא כמו הגרמנים, אבל גם אצלם היה סדר. ובפורים, שנת תשנ"ג, ביום פורים, במשתה, הוא מקבל שבץ. הוא מקבל שבץ. וכיוון שהוא החזיק בידיו את כל המושכות, אנשים לא מקבלים פקודות. מתי להתחיל כבר עם הפרעות שתכננת? אז הכל נעצר ומחכים לו, ואנשים מפחדים לגשת אליו. והוא ככה מתגולל עם האירוע המוחי שלו, והוא מתגולל עם האירוע המוחי שלו, עד שהוא בסוף מת. אז אמרתי לרב לזר, אתם צריכים לעשות עוד פורים. זה נס. הוא אומר לי, זה באמת נס. הוא אמרתי, למה אתם לא עושים פה? הוא אמרתי, שמע, הוא מת, תשנ"ג, עד היה קומוניסטים שולטים ברוסיה. אמרתי לו, אבל זה לא יאומן הדבר הזה. זה פלא פלאים. פלא פלאים. אמן בדורנו, נתלה לך על עץ, בפורים. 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 ומיליוני יהודים ניצלים. הוא אמר לי, תשמע, באמת, יש לנו כל כך הרבה דברים למולדות הקדוש ברוך הוא. אנחנו באמת, גם אם לא אומרים על כל נס כזה, לא עושים יום טוב, היה ראוי לעשות יום טוב. ואילו פינום על השירה קיים, ולשנונו רינה כהמון גליו, וסיסותנו שבח כמר, אין אנחנו מספיקים, באמת צריך לעשות כל יום פורים, וכל יום חנוכה, בטח בדורנו. כל יום, כל יום, ניסי ניסים, ניסי ניסים, הקדוש ברוך הוא עושה איתנו. אנחנו באמת לא אומרים על הניסים, אבל אנחנו באמת אומרים על ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת. ערב הבוקר בצהריים אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא, להודות לו כל רגע ורגע, כי אנחנו באמת צריכים לומר כל יום על הניסים, כל יום. כל יום להודות לקדוש ברוך הוא, אלא מה, חכמינו אמרו, תגיד פעם אחת בשנה בפורים וכמה ימים בחנוכה, בזה אתה יוצא ידוך, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ימשיך ויש לנו ניסים ונפלאות, כמו שעשה לאבותינו, ונזכה להקמת הבית השלישי במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. ברמה, דברה, חירותיה, ויגדיל מלכותיה, ועצמם, חירותיה, וקרב, משפר. וחי, חור.
ישראל בא Thank you.